ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. מדי שנה מאובחנים כ-550 ילדים חולי סרטן בישראל. על דרכי האבחון והטיפולים נדבר עם פרופסור משנה הרצל גבריאל, מנהל היחידה האונקולוגית לילדים במרכז רפואי העמק, ומנהל רפואי של כפר נהר הירדן. שלום לך. שלום וברכה. באופן כללי, יש הבדל בין אונקולוגיית ילדים לאונקולוגיית מבוגרים? בהחלט. יש כמה הבדלים. ההבדל הראשון, והוא מאוד חשוב, יש המון גידולים שיש לנו בילדים ואין לנו במבוגרים, ולעומת זאת המון גידולים מאוד ממירים שיש במבוגרים, אנחנו כמעט ולא חווים אותם אצל הילדים, כל הקרצינומות למיניהן. הנקודה השנייה, שילדים כנראה מגיבים טוב יותר לטיפולים שיש לנו היום לתת להם, ולכן ההישרדות, ההחלמה מסרטן בילדים היא הרבה יותר גבוהה מאשר מבוגרים. בערך 80% מהילדים מעברים לחלוטין מהמחלה שלהם. לפני הרבה שנים אמרו שרפואת ילדים ורפואת מבוגרים זה אותו דבר, כי ילד הוא מבוגר קטן, ככה השתמשו בזהו. נכון. כמובן אנחנו יודעים שזה שונה לגמרי ופדיאטריה שונה מרפואה פנימית, אבל זה, אנחנו רואים שפה גם הסוג של הגידולים שונה וההתנהגות שלהם שונה. מה ההבדלים העיקריים בין הגידולים מבחינת תוחלת החיים, מבחינת הממאירות? נדבר באופן כללי, החיים אולי נרד יותר לקבוצות. אז למשל, אותם גידולים שיש גם בילדים וגם במבוגרים, כמו מחלות סרטן הדם וסרטן בלוטות הלימפה, הלוקמיה והלימפומה, זה גידול שיש אותו גם בילדים וגם במבוגרים, וההישרדות של ילדים בגידולים האלה היא מאוד גבוהה. בלימפומות היא מגיעה ל-90% ובלוקמיות ל-82%, לעומת הישרדות מבוגרים שהיא הרבה יותר נמוכה. והתאים הם אותם תאים, המחלה היא אותה מחלה, כנראה שהתגובה לטיפולים היא טובה יותר, ולכן אנחנו מצליחים להבריא אותם יותר טוב. מהם סוגי הסרטן השכיחים ביותר בילדים? אז בילדים צעירים, מגיל 0 עד גיל 5-6, ישנה אותה קבוצה של גידולים שהסיומת שלהם הם בלסטומה, שמתפתחים אפילו בחיים העובריים תוך רחמיים. וזה גידול בכליה, ביותרת הכליה, בגלגל העין, בכבד, והגידולים האלה, רובם ככולם, עם סיכוי החלמה מאוד גבוהים, חוץ מגידול אחד של יותרת הכליה, שנקרא נוירובלסטומה, שיש לו צורה ממארת מאוד וצורה יותר שפירה, והצורה ממארת קשה יותר לטיפול. שאר הגידולים, החלמה מהם היא מאוד גבוהה. אנחנו יודעים למה זה בכלל שילדים מפתחים גידולים? לגבי מבוגרים, אז יש כל מיני תיאוריות של הזדקנות החומר, של אנטי-אוקסידנטים, של רדיקלים חופשיים, של גורמים טוקסיים, של אישון, של השמנה, של you name it. אבל ילדים רק יוצאים מהרחם, אתה כבר מגלה בלסטומה בעין או בכליה או... נכון. אז למשל, הדוגמה של הגידול בעין, אז יש את הצורה הגנטית, אבל יש גם צורה לא גנטית שמתפתחת בגילים יותר מאוחרים. כן. שאר הגידולים, באופן כללי, סרטן הוא לא מחלה גנטית. ישנן קבוצות, אוכלוסייה שיש בהם גן מסוים שמגדיל את הסיכויים, הסיכון להתפתחות סרטן מסוים. אבל בסך הכל רוב הגידולים הם לא גנטיים. אז מה? ולמה הם מתפתחים? אנחנו לא יודעים. לא יודעים. תא מסוים, הגוף מאבד עליו את השליטה או לא משמיד אותו ברגע שהוא משתנה, ואז הוא מתחלק בצורה בלתי מבוקרת, והוא לא בשל, אז הוא גם לא מתפקד. ואז הוא בעצם חי כאופורטוניסט בגוף וגורם לנזקים. יש גידולים שהם רק גידולים של ילדים קטנים? כן. איזה? כל הבלסטומות שהזכרתי, הנפרובלסטומה של הכליה, הנוירובלסטומה של יותרת הכליה, ההפטובלסטומה של הכבד, הרטינובלסטומה של העין. אלה גידולים שיש רק בילדים. אחרי גיל 7-8 נדיר ביותר לפגוש אותם. מה מאפיין תינוקות? יש משהו שמאפיין תינוקות שכבר ברחם יש להם גידולים? יש דברים נוספים שיכולים אולי לאפיין אותם? יש בהתאם לסוג הגידול. קודם כל, לפעמים כבר בסקירת המערכות, במהלך ההיריון, אפשר לזהות את הגוש החריג שישנו בתוך הכליה או מעל הכליה, בסמוך לכליה או בכבד, ואנחנו עוקבים אחרי התינוקות האלה, העוברים האלה תוך כדי ההיריון, ומחכים ללידתם, כי אנחנו יודעים שאם אנחנו מזהים אותם בשלבים מוקדמים כאלה, אפשר רק בניתוח כבר להבריא אותם בעצם. לפעמים צריך לתת גם קצת טיפול, אבל הסיכויים שלהם להעברים מהגידול הזה הם מאוד גבוהים, לכן לא מפסיקים את ההריונות האלה גם. יש איזה סימנים שצריכים להדליק אצל ההורים מנורה אדומה? תינוק גדל, מתפתח, אני לא מדבר על מה שהבחנו באולטרסאונד אצל תינוק במהלך ההיריון, כשעושים סקירת מערכות. אני מדבר על תינוק קטן, מתפתח, בגיל חצי שנה, שנה, שנה וחצי. מה צריך להדליק להורים מנורה אדומה?
בדרך כלל הנורות האדומות נדלקות דווקא אצל הסבתות שמקלחות את הנכד, כן. שהם פתאום רואים בטן תפוחה יחסית או בטן לא סימטרית, אז זה תמיד מחשיד לאיזשהו גוש בבטן שלא צריך להיות, ובאמת במישוש של הרופא הם מגלים איזושהי אסימטריה בבטן, ובבדיקות דימות אנחנו מגלים את הגידול, או בכליה, או ביותרת הכליה, או במקום אחר. או עין קצת בולטת, או פתאום בולטת, קצת פוזלת. או האישון פתאום לא שחור, אלא בצבע חיוור יותר, אלה הסימנים של הגידולים שהזכרתי. אצל הרבה ילדים יש תלונות, ילדים כבר בגיל של בית הספר, התלונות השכיחות ביותר הם כאבי בטן וכאבי ראש. יש משהו שמאפיין גידולים בכאבים האלה? כי בדרך כלל הכאבים האלה הם כאבים לא ספציפיים. והרבה פעמים הילד לא רוצה ללכת לבית ספר, והרבה פעמים הסיבות הן פסיכולוגיות, והרבה פעמים יש תחרות ריצה והוא לא יודע לרוץ, והרבה פעמים הוא רוצה יום חופש. והוא באמת מפתח כאבים, כלומר זה לא שהוא עושה הצגה, אבל בשעה 8:05 שהלימודים התחילו הוא כבר בריא. השאלה אם יש איזה כאב שיש חוזר אצל ילד, שבאמת צריך להגיד רק רגע, בואו ניקח אותו לבדיקה יותר יסודית. אז כרופא ילדים, כשהורים באים עם תלונה כזו של ילד, קודם כל מתרשמים איך נראה ילד. לפעמים הילד נכנס בשמחה ובססון, והאבא נראה מודאג או אמא נראית מודאגת, ומספרים שיש לו כאבי בטן. גם כאבי ראש, גם כאבי בטן. ההבדל שעושה לנו, שמדליק לנו את הנורה האדומה, זה העובדה שהכאב הזה גם מאיר משינה. כלומר, גם בלילה הילד מתעורר ומתכונן לו אותו כאב, כאב ראש או כאב בטן, אז צריך להתייחס לזה יותר ברצינות. גם אתה יודע כרופא, כאבי בטן בילדים תלונה מאוד שכיחה, ואותו דבר כאבי ראש, מאלף ואחת סיבות בנאליות. אם הכאב מתמשך יותר מדי, או מלווה אותו עוד איזה תסמין, כמובן שאנחנו מתייחסים ועוברים מהר מאוד לבדיקות דימות או בדיקות עזר אחרות, כדי להתקדם בבירור ולהרגיע את ההורים. עכשיו, למבוגרים אנחנו ממליצים, הגעת לגיל 40, פעם בשנה תעשה בדיקות שגרה. אצל ילדים אין לנו את הדבר הזה. נכון. אז מה באמת צריך להדליק מנורה אדומה אצל ההורים, לא לגבי גידולים סולידיים, לא לגבי גידולים שהם בולטים כמו בלסטומות למיניהם? אז למשל לגבי הלויקמיה, סרטן הדם. כן. אז אחד הסימנים שמוביל להבחנה, הרבה פעמים זה כאבי רגליים, כאבי עצמות. בגלל התרחשות התהליך בתוך העצמות, אבל אנחנו יודעים שגם בילדים צעירים יש כאבי צמיחה. הרגליים כואבות גם בגלל שהעצמות סומכות בקצב מהיר יחסית, אבל הכאב הזה מתחיל להתעורר רק בערב, כשהילדים נחים, מפסיקים את הלחץ על העצמות. זה יותר כאבים, ברגליים, בברכיים. ורק ברגליים, בברכיים ובשוקיים, נכון. ואילו כאב עצמות שקשור ללויקמיה, לתהליך פתולוגי בתוך מח העצמות, הוא בדרך כלל נמשך גם בלילה וגם ביום, והוא מגביל את הילד בפעילות. מה שלא קורה אצל ילד עם כאבי גדילה, שהוא פעיל משך היום בלי שום מגבלה. איך נעשה תהליך האבחון אצל ילדים? לגבי סרטן הדם, זה ספירת דם, שבתוכה אנחנו נגלה את התאים הלא תקינים, את הבלסטים, ואם לא נגלה אותם, נגלה ששאר השורות הנורמליות נמוכות מאוד. יש אנמיה, חסרות תסיות קרישה, התאים הלבנים לא מספיקים, ואז אנחנו יודעים שבתוך מח העצמות יש אוכלוסייה מאוד גדולה של תאים לא תקינים, שלא מאפשרת לתאים נורמליים להיווצר ולהשתחרר לדם. פולשת בלכון. נכון. היא משתלטת על המערכת, ואז יש אנמיה ומחלות זיהומיות מתמשכות. כלומר, נטייה יותר לחלות. ונטייה לדימומים וכלל לחלות. ילדים אמרנו שהם מגיבים יותר טוב לטיפול. הפרוטוקולים הטיפוליים של ילדים שונים, אני לא מדבר על המינונים, שונים מהפרוטוקולים הטיפוליים האנטי-סרטניים של מבוגרים? בהחלט. עם אותה מחלה? בהחלט. יש כמה תרופות בסיסיות שהן משותפות לכל הפרוטוקולים, גם ילדים גם מבוגרים, אבל יש תרופות שבמבוגרים למשל נותנים אותם וילדים לא. עם הזמן גילינו שיש תרופות שעושות תופעות לוואי ארוכות טווח קשות, כמו עקרות ודברים דומים, אז אנחנו משתדלים להוריד אותם מהפרוטוקולים ולהכניס תרופות אחרות. לפעמים צריך לעבור כמה שנים של טיפולים בילדים כדי לדעת אם יש איזו תופעת לוואי שאנחנו לא צפינו אותה. כן. מה אחוזי ההחלמה של ילדים? אתה כבר אמרת לנו, אבל זה שונה. באופן כללי סביב ה-80%, אבל למשל בלימפומות, בסרטן של בלוטות הלימפה, זה נושק ל-90%. בסרטן הדם זה סביב 82%. בגידולי כבד וגידולי כליה, אחוזים מאוד גבוהים, גם כן בין 80% ל-90%. אבל כמובן, בכל גידול יש דרגות גילוי. מדרגה 1-4, כשזה בדרגה 4, מחלה מפושטת, מבחינת התפשטות שלה, כמובן שצריכים לתת טיפול יותר אגרסיבי, ואז הסיכויי החלמה קצת יותר נמוכים. יש טיפולים חדשים היום. נכון. יש טיפולים ביולוגיים, יש טיפולים אימונותרפיים, הם גם נמצאים בשימוש בילדים? בהחלט כן. אנחנו בדרך כלל, מה שמצליח אצל המבוגרים, אנחנו מקישים את זה לפדיאטריה, ומאמצים אותם מהר מאוד, מקבלים אישור, ואנחנו עושים את העבודות האלה, גם כמחקר באישור של ההורים.
בעיקר התרופות האימונולוגיות. היום אנחנו מצליחים לייצר נוגדנים חד שבטיים כנגד תא גידול מסוים. בוא תסביר לנו מה זה נוגדנים חד שבטיים ולאיזה גידול, למשל, תן לנו דוגמה. אוקיי, אז למשל, לגידול בסרטן הדם או סרטן בלוטת הלימפה, שהלימפוציד הממאיר שם הוא מסוג B, יש לנו סוג T וסוג B, יש לנו נוגדנים ספציפיים נגד לימפוציטים מסוג B, שהסמן הזה נמצא על שטח הפנים של התא. אנחנו בתנאי מעבדה יצרנו נוגדן שיודע לזהות את האתר הזה על התא, ואז אנחנו פשוט, ברגע שאנחנו מערים את הנוגדן הזה לילד, הוא בעצם, יש לו אפיניות להגיע לתאים הלא תקינים, להצמד אליהם. ברגע שיש תא בגוף שצמוד אליו נוגדן, התחול הוא תחנה שעוצרת את הקומפלקס הזה, את הדבר המורכב הזה, ומשמיד אותו. כך אנחנו משמידים יותר תאי סרטן. מה זה סוג של טיל מונחה? נכון. טיל מונחה, שהוא מונחה לכיוון התא המסוים. התא המסוים. ואיך שהוא פוגש אותו, הוא נדבק אליו, עד שהוא מגיע לתחול, התחול הורס אותו ומנטרל אותו. אז זה עכשיו במחקר גם לגבי נוירובלסטומה שהזכרתי, גידול שבלוטת יותרת הכליה, שגם שם פיתחו נוגדנים, שאני מאוד מקווה שיצליחו לרפא עוד חלק מהילדים עם הדרגת ממאירות הגבוהה של הגידול אצלם. איך מתייחסים לבעיה של הכאב והפחד שיש לילד קטן? אז כל התופעות לוואי המיידיות הקשות האלה שהיו פעם, אנחנו כמעט ולא רואים אותם. בעזרת טיפולים תומכים, תרופות נגד הבחילות והקאות והתחושה רעה, תרופות נגד כאבים, תרופות נגד תופעות לוואי מתרופות מסוימות, עירוי נוזלים, הפססה של השתן, כל האמצעים האלה בעצם מונעים כמעט לחלוטין את התופעות לוואי המיידיות. אתה תבוא ליחידות שלנו, אתה תראה את הילדים, יושבים מול מחשב, משחקים, ותוך כדי כך מקבלים כימותרפיה. ולפעמים זה נתפס כאילו כמשהו לא הגיוני, אבל זה בדיוק כך. לכן במהלך הטיפול הילדים מרגישים מצוין. שבוע, שבועיים אחרי הטיפול, אנחנו נתקלים בחלק מתופעות הלוואי, בגלל דיכוי מוח העצם ותופעות אחרות. הילדים גם מקבלים כחלק מהטיפול סטרואידים, אני מניח שהם גם מורידים את חלק מהסימפטומים וגם מורידים את תופעות הלוואי. וגם מעלים את מצב הרוח. נכון, אבל גם כשמורידים אותם אחרי שבועיים, הילד בבית, אז... נכון, אבל הסטרואידים ניתנים בעיקר כחלק מהפרוטוקול בלויקמיה. הסטרואידים הם תרופה מאוד מרכזית בלויקמיה בשלב הראשון של הטיפול, כך שזו תרופה מצוינת למחלה עצמה. אנחנו נמנעים מלתת סתם סטרואידים. הסטרואידים ניתנים בלויקמיה כחלק מהפרוטוקול. במצבים האחרים זה רק באמת כדי לצמצם תופעות לוואי שיתעוררו כבר. איזה תמיכה ההורים יכולים לקבל? כי הילד מבין יותר, מבין פחות. ההורים בחרדה איומה, בפאניקה איומה, כל החיים שלהם השתנו, הם עזבו את הבית, הילדים האחרים, ונשארים צמודים לילד. נכון. יש לכם איזה מנגנון תמיכה, עזרה להורים? כל הצוות שנמצא ביחידות שלנו, בעצם מיועד גם לטפל בהורים, כי ההורים צריכים המון, לא רק ההורים, גם החיים הבריאים בבית. אנחנו לפעמים מזמינים אותם למטפלים אצלנו כדי לעזור להם. מדובר בעובדות סוציאליות, בפסיכותרפיסטיות, בפיזיותרפיסטיות, בפסיכולוג, בדיאטנית, וההורים מוזמנים ויושבים שעות עם העובדת הסוציאלית, באמת כדי לקבל תמיכה, מעבר לתמיכה הכלכלית ואחרת שאנחנו מעניקים למשפחות האלה. ומילה אחת על כפר נהר הירדן, שאתה המנהל הרפואי שלו, ספר לנו עליו כמה מילים. אז כפר נהר הירדן הוא כפר מתוך 16 כפרים בעולם, שפול ניומן, זיכרונו לברכה, יזם תחילה בארצות הברית, כשהעיקרון היה שילד חולה במחלה ממושכת ומסכנת חיים, יגיע לנופש חינם של מספר ימים, וכך קמו 16 כפרים בעולם, שאחד מהם נמצא פה בארץ, ליד גבעת אבני. חיים טופול, יושב ראש הוועד המנהל של העמותה, אנשים טובים, תורמי כספים, השקיעו 100 מיליון שקלים בהקמת הכפר, ובמשך כל שנה אנחנו צורכים כ-10 מיליון שקלים כדי לממן ימי כיף לילדים שבאים לחגוג את החיים. כמה ילדים? 60 ילדים, סביב 60 ילדים בכל שבוע. בכל שבוע 40 מחזורים בשנה. יש לנו קומונה של בני שנת שירות, 20 חבר'ה שהם הגרעין של המדריכים החברתיים, ולהם מצטרפים כל שנה ולשאר האתרים בכפר כ-1400 מתנדבים, והכל חינם לחלוטין למשפחות. כל הכבוד, כל הכבוד, זה מבצע מבורך. תודה רבה לפרופסור משנה הרצל גבריאל. תודה. אחרי הפרסומות בפינת טיפול אישי, כמה כללים נסכים מוצלח, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות זיו. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. למטייל ולספורטאי ירקה,